פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מטות היא הראשונה מתוך תלתא דפורענותא. בשנה פשוטה קוראים בתורה בשבועות האלה פרשת פנחס, מטות מסעי ופרשת דברים, היא הפרשה המקדימה תמיד את תשעה באב. השנה שנה מעוברת, והיות וזו שנה מעוברת, אז אנחנו קראנו את פרשת פנחס לפני 17 בתמוז. ביום שלישי השבוע היה 17 בתמוז. התעננו ונכנסנו לימים שנקראים בשם ימי בין המצרים, על שם הפסוק כל רודפיה השיגוה בין המצרים. חז"ל במשנה במסכת תענית בדף חו"ב אומרים חז"ל, חמישה דברים אירעו את אבותינו בשבעה עשר בתמוז: השתברו הלוחות, משה רבנו ירד מהר סיני, עם ישראל עשה את העגל, נשתברו הלוחות ובטל התמיד והובקעה העיר, ושרף אפוסטמוס את התורה והועמד צלם בהיכל. מתי בוטל התמיד? כולנו מכירים את דברי הגמרא במסכת בבא קמא דף פ"ב, סוטה דף מ"ט, מנחות דף ס"ד, תנו רבנן: כשצרו מלכי בית חשמונאי זה על זה, והיה הורקנוס מבחוץ ואריסטובלוס מבפנים, ובכל יום ויום היו משלשלים להם דינרים בקופה ומעלים להם תמידים. למרות שהמצור כבר החל על ירושלים, ירושלים הייתה סגורה במצור, אבל עדיין המשיכו להקריב את קורבן התמיד על ידי זה שהיו משלשלים דינרים בתוך קופה, בתוך קופסה, והיו מעלים להם תמידים. היה שם זקן אחד שהמכיר בחוכמה יוונית אמר להם: כל זמן שעסוקים בעבודה אין נמסרים בידכם. כל זמן שעם ישראל עסוק בעבודה, הכוונה היא באיזה עבודה? בקורבן התמיד, לעולם לא תצליחו להתגבר עליהם, כיוון שקורבן התמיד שומר עליהם. למחר שלשלו להם דינרים בקופה והעלו להם חזיר. למחרת, מה? כנראה שהוא היה גוי. היה שם זקן אחד שהמכיר בחוכמה יוונית אמר להם: כל זמן שעסוקים בעבודה אין נמסרים בידכם. למחר שלשלו להם דינרים בקופה והעלו להם חזיר. כיוון שהגיע לחצי החומה נעת ציפורניו בחומה ונזדעזעה ארץ ישראל 400 פרסה. אנחנו היום אין לנו קורבן תמיד, אבל אנחנו בכל אופן אומרים פעמיים ביום. למי שאומר קורבנות, יש לו קורבנות בבוקר, יש תמיד של שחר, וקורבנות במנחה, יש תמיד של בין הארבעים, ובזה אנחנו מקיימים ונשלמה פרים שפתנו. אבל בכל יום, שלוש פעמים ביום, בתפילת 18, אנחנו אומרים, מבקשים מהקדוש ברוך הוא: רצה השם אלוקינו בעמך ישראל ולתפילתם שאה, והשב את העבודה לדביר ביתך, ואישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון. מה פירוש הדבר ואישי ישראל ותפילתם? אם הכוונה לאישי ישראל לקורבנות, אז אין לנו היום קורבנות. אז מה זה אישי ישראל? הכוונה למה שאנחנו מכירים בתפילה אישי ישראל. שואל הטור, אז למה כתוב ואישי ישראל ותפילתם? אם זה תפילתם, זה אישי ישראל, זה אותו דבר. זה הרי במקום התפילה, אין לנו היום קורבנות, במקום זה אנחנו מתפללים. אז מה פירוש הדבר ואישי ישראל ותפילתם? כך שואלים כל המפרשים מבארי התפילה, והשאלה מפורשת נמצאת כבר בטור, בסימן קכ. המשנה ברורה, גם מביא את זה, ומי שדן בזה בהרחבה זה התז. כותב הטור, והמשנה ברורה מביא את זה, שבמדרש כתוב שלמרות שאין לנו היום בית מקדש, מיכאל השר הגדול ממשיך להקריב גם כשאין בית מקדש. מה הוא מקריב?
אומר תוספות במסכת זבחים דף קוף יוד בעמוד האחרון של המסכת על דברי הגמרא אמר רב גידל אמריו זה מזבח בנוי ומיכאל השר הגדול עומד ומקריב עליו קורבן באיזה רקיע הוא מקריב קורבן זו גמרא במסכת חגיגה אומרת הגמרא בשבעת הרקיעים יש רקיע שנקרא זבול ובזבול הוא מקריב קורבנות מה הוא מקריב? אומר תוספות ומדרשים חלוקים יש מי שאומר שמקריב נשמותיהם של צדיקים מקריבים על המזבח הזה את הנשמות של הצדיקים הארי הקדוש כותב שאין לך תענוג אילאי יותר לנשמה מאשר הקרבת קורבן הנשמה כקורבן לפני הקדוש ברוך הוא כך כותב הארי אומר תוספות ויש מי שאומר כבשים של אש יש מי שאומר שמיכאל מקריב השר הגדול עומד ומקריב קורבן והגמרא אומרת מסכת חגיגה שהכוונה היא לרקיע שנקרא זבול ואם ככה הוא אומר זה כבשים של אש והיינו דאמרינן ב-18 בעבודה ואישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון אז מה זה האישי ישראל? אז או שהכוונה לאישי ישראל לנשמת הצדיקים או שהכוונה לכבשים של אש כך אומר תוספות בעמוד האחרון של מסכת זבחים בא הרמה מפנו רבי מנחם עזריה מפנו בספרו עשרה מאמרות במאמר אם כל חי ואומר אליהו הנביא מקריב תמידים בבית המקדש למרות שאין בית המקדש אבל אליהו ממשיך להקריב קורבנות ואף על פי שאין בית המקדש הרי בקדושתו עומד אף על פי שאין בית והימן ואסף וידותון משוררים ומאורות הקודשים של קורבנות התמידים שמקריב אליהו הנביא הוא עושה מגילות מגילות וכותב עליהם זכויותיהם של ישראל כותב הרמה מפנו שעל האורות של קורבן התמיד כותב אליהו הנביא את הזכויות של ישראל ישנו ספר נוסף שכתב אותו רבי אליהו כהן מאזמיר בעל מחבר ספר שבט מוסר יש לו ספר שנקרא מעיל צדקה בספר מעיל צדקה בעמוד באות ריש ממוו כתב ובספר בית מידות כתב וזה לשונו אמרו חזל באגדה שאלמלא אליהו הנביא לא היינו חיים באדום הרשעה אלמנה אליהו הנביא לא היינו מחזיקים מעמד בגלות אדום למה? שמיום שחרב בית המקדש הוא מקריב שני תמידים בכל יום וכותב באורותיהם מצוות וצדקות שישראל עושים בכל יום ויום על האור של הקורבנות הוא כותב את הזכויות של עם ישראל כך מביא בעל שבט מוסר בשם ספר בית המידות כותב אחידה רבי דוד אזולאי בספרו מחזיק ברכה אור החיים סימן קוף חף איתה בספר בית דוד שעל פי דברי העשרה מאמרות אליהו הנביא זכור לטוב עומד ומקריב תמידים בבית המקדש וכתב הבית דוד ועל פי זה עתי שפיר מה שאנו אומרים בתפילה ואישי ישראל כפשטי קורבנות של ממש כבשים כי בזמן שבית המקדש קיים אם אנחנו עם אליהו הנביא מקריב קורבנות והקורבנות האלה הוא מקריב אותם בבית המקדש שהיום אמנם איננו אבל הוא מקריב אותו על חורבות בית המקדש זה פירוש הדבר ואישי ישראל הוא ממשיך להקריב על הקורבנות תמידים כך כותב הספר של רבי עזריה מפנו ומלך מעתיקים אותו כולם וכך כותב החידה שזה פירוש הדבר באישי ישראל אם אתם רוצים בדרשות חתם סופר הוא כותב שהוא מקריב את זה בכותל המערבי מי שירצה יראה את זה בדרשות החתם סופר אני לא נכנס עכשיו לביור של החתם סופר אבל בדרשות שלו כך מביא החתם סופר אם ככה נמצא לו למדים כאן יסוד אחד שקשור למה שדיברנו בשבוע שעבר שהנביא שכותב זכויותיהם של ישראל מי הוא? אליהו הנביא והשאלה שנשאלת היא למה הוא צריך לכתוב גם היום את זכויותיהם של ישראל מה זה התפקיד הזה לכתוב את זכויותיהם של ישראל זאת השאלה שנעסוק בה היום בעזרת השם אחרי שנתחבר למה שדיברנו בשבוע שעבר למי שזוכר בשבוע שעבר עצרנו באמצע נושא והבטחנו שנמשיך בו בעזרת השם השבוע וכי שהבטחנו כך נעשה רק נרענן את זיכרוננו על מה שדיברנו בשבוע שעבר
ונוכל בעזרת השם להמשיך איתו. דיברנו בשבוע שעבר שפנחס הוא אליהו, וקנאי מושלם הוא קנאי שקנאי בשני דברים. הוא צריך להיות קנאי גם בעבודה זרה וגם בגילוי עריות. קנאי שהוא רק חצי קנאי הוא לא קנאי מושלם. והקדוש ברוך הוא אומר על פנחס, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי, בקנאו את קינתי. פנחס הוא קנאי מושלם, הוא היה קנאי בפעם אחת והמשיך קנאי פעם נוספת. איפה הוא קנאי בן קנאי? התחיל קנאי בשיטים בתור פנחס, וסיים להיות קנאי במעשה של הכרמל אליהו בהר הכרמל. אותו דבר, בשעה שהקדוש ברוך הוא שואל את אליהו, מה לך פה אליהו, מה התשובה שהוא אומר? קנאו קינאתי, אני קנאי כפול. אני גם קנאי בשיטים, ואני גם קנאי שהייתי בהר הכרמל. הזכרנו בשבוע שעבר מה שכותב הפרקי דרבי אלעזר בפרק כ"ט. אומרים חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאליהו, לעולם אתה מקנא, כי שם שקינאת בשיטים על גילוי עריות, כאן בכרמל אתה מקנא על עבודה זרה. חייך שאין ישראל עושים ברית מילה עד שאתה רואה בעיניך. מכאן התקינו חכמים שיהיו עושים מושב של כבוד למלאך הברית. על פי מה שכתוב בפרקי דרבי אלעזר, זה שכר שניתן לאליהו הנביא לבוא לכל ברית מילה ולהשתתף בכל ברית מילה. על פי הדברים האלה, זהו שכר שניתן לאליהו הנביא. ושאלנו מה זה השכר הזה שניתן לו. מביא הטור בסימן רי סמכי ביורי דעה, נוהגים להכין כיסא לאליהו הנביא. כותב הפרישה, יש אומרים שהוא שבח ויש אומרים שהוא גנאי. יש אומרים שהוא שבח, זה שכר לאליהו, ויש אומרים שהוא גנאי, עונש לאליהו. ואנחנו רוצים להבין מהו השכר שיש לאליהו הנביא על ידי זה. הזכרנו בשבוע שעבר מה שכותב רבי צדוק הכהן מלובלין, שלכן בהבדלה, לאחר ההבדלה אנחנו מזכירים את אליהו הנביא. יש כאלה שמזכירים אותו אפילו 130 פעם בגימטריה עין. למה? היות ואליהו הנביא הוא גרם לכך שעם ישראל לא יתערבו בין העמים, היות ועם ישראל יתערב עם בנות מואב ובנות מדיין, ואליהו עצר את זה על ידי זה שעם ישראל יותר לא יתערב בבנות מואב ומדיין, שילם לו הקדוש ברוך הוא שכר, שמה? שאנחנו מזכירים אותו לאחר ההבדלה, כי בהבדלה אנחנו אומרים המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. מי זה שגרם לפירוט שבין ישראל לעמים? זה היה אליהו הנביא. והיות והוא יפריד את ישראל מאומות העולם, לכן ניתן לו השכר הזה. ומהו השכר? שמזכירים אותו לאחר ההבדלה, מזכירים את אליהו הנביא. אנחנו יכולים עכשיו בעזרת השם להתחיל לבאר את ההפטרה. רק עוד נקודה אחת, הזכרנו שהפסוק הראשון בהפטרת פרשת פנחס, אליהו רץ לפני אחיו. אליהו רץ לפני אחיו, ושאלנו מה פתאום אליהו צריך לרוץ לפני אחיו, והתשובה שאמרנו, היות והוא הרג 450 נביאי בעל ואלה ליוו את אחיו בדרך הלוך, עכשיו הוא נשאר בלעדיהם. משום כבוד המלכות אליהו ליווה אותו חזרה, וזה הפסוק הראשון שקראנו בהפטרה. אם ככה, נוכל עכשיו לדבר על המשך ההפטרה ולהגיע ליסוד נפלא שקשור לימי בין המצרים. אני מתחיל לקרוא בפרק י"ט מספר מלכים א', וזו ההפטרה של פרשת פנחס של שבוע שעבר. ויגד אחיו לאיזבל את כל אשר עשה אליהו ואת כל אשר הרג את כל הנביאים בחרב. כותב אברבנאל, שלוש פעמים מופיע כאן המילה כל. ויגד אחיו לאיזבל את כל אשר עשה אליהו ואת כל אשר הרג את כל הנביאים בחרב. שואל אברבנאל, למה שלוש פעמים כל? אפשר להזכיר בלי זה. ויגד אחיו לאיזבל את כל אשר עשה אליהו והרג את הנביאים בחרב. למה צריך להגיד כל וכל וכל? אליהו בא לשבח בפני אחיו, בא לשבח בפני אשתו איזבל את המעשים הנפלאים שעשה אליהו הנביא. מה הוא עשה? את כל אשר עשה. דבר ראשון הוא אומר לה, הוא הוריד אש מן השמיים,
שאכלה את הקורבנות שלו ואכלה את העצים ואכלה את המים. אנחנו פנינו לאלוהי הבעל, הכנסנו מלמטה את חייל בית האלי, זה לא עזר כלום, בא נחש והקיש אותו. הוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, ענני השם ענני, ענני שתרד אש מן השמיים וענני שלא אמרו מעשה כשפים, ירדה אש מן השמיים ואכלה את כל הקורבנות. חוץ מזה, הוא אמר בדבר השם שירד גשם, וירד גשם אחרי יותר משלוש שנים שלא ירד גשם, אומר אליהו בדבר השם, ירד גשם, וכך אכן היה. אז מה הוא מספר לה? את כל אשר עשה אליהו. תראי מה אליהו עשה, הוריד גשם והוריד אש מן השמיים. ואת כל אשר הרג זקן כמותו, הורג בידיים שלו 450 איש, אף אחד לא בורח. הוא לבד שוחט אותם, הוא לא נותן לאף אחד לשחוט, הוא לבד שוחט 450 איש. וחוץ מזה, את כל הנביאים בחרב. איך יש 450 מול אליהו הנביא, איך הם לא תופסים כולם הבוטות נלחמים נגדו? הוא לבד, הוא שוחט את כולם, אף אחד לא זז, כולם ממתין בתור לשחיטה. מספר לה אליהו הנביא לאיזבל, תראי כמה אליהו גדול. אחאב, כמה, מספר אחאב לאיזבל, כמה אליהו גדול. נו, הוא היה בטוח שאיזבל תגיד, אם ככה אני רוצה להתגייר. כזה דבר. ותשלח איזבל מלאך אל אליהו למור, כה יעשון אלוקים וכה יוסיפון, כי כעת מחר אשים את נפשך כנפש אחד מהם. אומרת איזבל לאחאב, היא שולחת שליח לאליהו, ואומרת לאליהו, אתה הרגת 450 נביאי בעל, מחר, מחר אני עושה לך מה שאתה עשית להם. טוב, אליהו שומע, דבר ראשון, אומרים המפרשים, היה לו בשורה, שזה לא היום. הוא יכול לחכות עד מחר, נותנים לו 24 שעות. מה הייתה אומרת, אני עכשיו שולחת להרוג אותך? אומרים לו מחר, כותב היד קטנה, כותב המנחה קטנה על הנביא, היה מחסדי השם שאמרה לו כעת מחר. כותב הרמה מפנו, אל תתפלא שאיזבל רצתה להרוג את אליהו, בגלל שאליהו הוא פנחס, והיזבל היא כוסבי. היא הייתה כוסבי בצור, היות והיא הייתה כוסבי בצור, לכן היא רוצה להרוג את אליהו שהוא פנחס. היא אומרת לו, חכה חכה, אני אעשה לך מחר מה שאתה עשית לי בגלגול הקודם. כך כותב הרמה מפנו, לבאר את מה שהוא עשה. טוב, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד מה שהמדרש מבאר בפרקי דרבי אליעזר פרק כ"ט. שואל אליהו הנביא את הקדוש ברוך הוא, מה לעשות? איזבל רוצה להרוג אותי, מה לעשות? אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה עושה בן אדם שרוצים להרוג אותו? בוא נראה מה קרה לאורך הדורות. שואל הקדוש ברוך הוא את אליהו, כשיעקב עשיו רצה להרוג אותו, מה עשה יעקב אבינו? ברח, שנאמר ויברח יעקב שדה ארם. מה עשה משה רבנו כשפרעה רצה להרוג אותו? ברח. מה עשה דוד המלך כששאול רצה להרוג אותו? ברח. אז מה אתה שואל מה לעשות? תברח. טוב, אם ככה הוא בורח, אם הקדוש ברוך הוא אומר לו לברוח, הוא בורח. לאיפה הוא בורח? אומר הנביא, הוא בורח לבאר שבע. לבאר שבע. מה יש לחפש בבאר שבע? פשוט מאוד. אומר הנביא, היות ובבאר שבע היה שייך למלכות יהודה, וירא ויקם וילך אל נפשו ויבוא באר השבע אשר ליהודה, זה כבר לא שייך למלך אחר, הוא היה מלך ישראל, ואז הוא מגיע ליהודה, שם הוא כבר לא שייך למלכות של אחר. וינח את נערו שם, הוא משאיר שם את הילד שהוא ליווה אותו, אומר לו, בבקשה, לך הביתה, אני ממשיך הלאה. והוא הלך במדבר דרך יום, ויבוא וישב תחת רותם אחד, וישאל את נפשו למות, ויאמר, רב אתה השם, קח נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותיי. קח אותי מפה, מבקש אליהו הנביא מהקדוש ברוך הוא, אני רוצה למות, ההורים שלי מתו, אבותיי מתו, די, נתת לי מתנה לחיות כל כך הרבה זמן, מוותר על המתנה הזאת, רוצה למות, לא פחות ולא יותר, אליהו הנביא מבקש למות. רבותינו דנים על כך, מה פתאום הוא ביקש למות? ידוע לכולם שמשה רבינו, כך מופיע בפרשת וזאת הברכה, הסתכלו במדרשים, משה רבינו ביקש להישאר בעולם הזה, אפילו בתור ציפור. מה בא פתאום מבקש? אני רוצה למות.
כותב רבינו בחיי בספר שמות על הפסוק ועם עין מכן הנה מספרך אשר כתבת, וזה לשונו, כלומר שיהרגהו כי לא יוכל לראות ברעתם, והוא שכתב במקום אחר הרגי נינה הרוג אם מצאתי חן בעיניך. כותב רבינו בחיי, וכן אמר אליהו כך נפשי כי לא טוב אנוכי מאבותיי, וכן אמר יונה בן אמיתי קח את נפשי ממני כי טוב מותי מחיי. כותב רבנו בחיי, שלושה אנשים ביקשו מהקדוש ברוך הוא שיקח אותם מפה, הם לא רוצים להישאר: משה רבנו, אליהו הנביא ויונה בן אמיתי. למה הם ביקשו, נראה אם נספיק בסוף השיעור נדבר על זה. בכל אופן, אלה השלושה: וישכב וישן תחת רותם אחד, והנה זה מלאך נוגע בו, ויאמר לו קום אכול. הוא נשכב תחת רותם. רותם, כותב הזוהר, זה לא רותם, זה רותם הפוך. רותם, הכוונה לתמר. תמר הפוך נקרא בשם רותם, אה? זה תומר, הכוונה לתומר דבורה. כותב הזוהר הקדוש, אמר אליהו לקדוש ברוך הוא: מרי דאלמה אית את החדה שדרתלון לישראל. אישה אחת שלחת לישראל ודבורה שמה, דכתיבי יושבת תחת תומר דבורה, דהו רותם, זה המקום שבו היא ישבה, ועד רתלון למותה, והיא הצליחה להחזיר אותם בתשובה. דכתיב עד שקמתי דבורה, וענה, אומר אליהו, אני העלית ביניהו, הסתעיתי ביניהם, ואחרית כמיו הכרזתי לפניהם שיחזרו בתשובה, ולא יכינה, לא הצלחתי להחזיר אותם בתשובה. הוא אומר, אני יותר גרוע ממה שהצליחה דבורה הנביאה. היא ישבה תחת התומר הזה, שזה הרותם, והצליחה להחזיר אותם בתשובה. אני לא מצליח. כך אומר אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא. עיקר הטענה שמבקש, אומר אליהו, ריבונו של עולם, מה שדבורה הצליחה, אני לא הצלחתי. אז קח אותי מפה, לא רוצה יותר לחיות כאן. כך אומר אליהו הנביא. המלאך, פתאום הוא מרגיש שמלאך נוגע בו. שואל הבאר משה מאוז'רוב, כתוב, הנה זה מלאך נוגע בו. מה זה זה מלאך? והנה מלאך נוגע בו, מה זה זה? מה זה המילה זה? כך שואל הבאר משה. אומר הנביא, ויבט בפעם השנייה, ויבט והנה מרשותיו עוגת רצפים וצפחת מים, ויאכל ויש וישב וישכב. הוא רואה פתאום לידו עוגת רצפים, שלא תדמיינו שהעוגת רצפים הזאת זה איזה משהו כמו קרמשנית עם ארבע שכבות, תכף אנחנו נראה שזה בכלל לא סימפטי העוגה הזאת. בקיצור, עוגת רצפים וצפחת מים, ויאכל וישת וישכב וישב וישכב. וישב מלאך השם שנית ויגע בו, קום אכול כי רב ממך הדרך. הוא אומר תאכל, אומרים המפרשים פשוט מאוד, למה הוא לא אכל בהתחלה? כי הוא פחד שהוא יאכל יותר מדי שיעור, הוא צריך ליטול ידיים, כי זה כבר קביעת סעודה על עוגה. מים לנטילת ידיים לא היה שם מספיק, אז הוא לא רצה לאכול יותר מדי כדי שלא יצטרך לחייב בסעודה, אז הוא אכל רק חתיכה קטנה. אומר לו המלאך, אתה יכול לאכול הרבה, למה? כי אין כאן מים בסביבה, כי רב ממך הדרך. ארבע מילין הקרובים לא יהיה מים. אם לא יהיה מים, אתה יכול לאכול? כך אומר לו המלאך. טוב, ויקם ויאכל וישתה וילך בכוח האכילה היא 40 יום ו-40 לילה, עד הר האלוקים חורב. רבותיי, הולך בן אדם 40 יום ו-40 לילה ברציפות מכוח העוגת רצפים הזאת והמים שהוא מצא, והוא הולך 40 יום. עד איפה הוא הולך? עד הר חורב. הוא מגיע להר סיני, מקום שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לישראל. ויבוא שם אל המהרה וילן שם, ויהי דבר השם אליו, ויאמר מה לך פה אליהו. הוא מגיע למערה, אומר רש"י, איזה מערה? זו המערה שעמד משה רבינו בתפילה לקדוש ברוך הוא, להתפלל שהקדוש ברוך הוא יסלח לעם ישראל על חטא העגל. זו המערה שנגלה אליו הקדוש ברוך הוא, שנקראת בלשוננו נקראת הצור, שהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו קשר תפילין. קשר תפילין הרה לעניו, תמונת השם לנגד עיניו. זה מה שהוא ראה בנקרת הצור. אומרים חז"ל,
בברא בפסחים דף נ"ד. המערה הזאת נבנתה בערב שבת בין השמשות. כך אומרת הגמרא, בתוספת למה שאומרת המשנה באבות. ומערה שעמד בה משה ואליהו. בפרקי דרבי אליעזר פרק י"ד אומרים חז"ל, 10 ירידות ירד הקדוש ברוך הוא על הארץ. אחת בגן עדן, אחת בדור הפלגה, אחת בסדום, אחת בסנה, אחת בסיני, ושניים בנקרת הצור. פעמיים נגלה הקדוש ברוך הוא בתוך המערה הזאת. אחת למשה והשנייה לאליהו. שואל אותו הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה כאן במערה? מה התשובה שהוא עונה? כנו קינאתי להשם אלוקי צבקות, כי עזבו בריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה. אליהו משמיע דברי קטרוג על עם ישראל. הם לא שומרים ברית מילה, חוץ מזה הם הרסו את המזבחות, חוץ מזה הם הרגו את הנביאים. את המזבחות הם הרסו, אז אין כהונה ועבודה. חוץ מזה את הנביאים, יש כאן ביטול נבואה ורוח הקודש. ככה אומר אליהו לקדוש ברוך הוא. טוב, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם ככה אתה אומר, אני רוצה להראות לך משהו. מה המראה שאני רוצה להראות לך? צא ועמדת בהר לפני השם, והנה השם עובר, ורוח גדולה וחזק, מפרק הרים ומשבר סלעים לפני השם, לא ברוח השם. ואחר הרוח רעש, לא ברעש השם. ואחר הרעש אש, לא באש השם. ואחר האש כל דממה דקה. כותב הרד"ק, זכה אליהו, שנתגלה לפניו בשעה הזאת סדרי מעשה מרכבה, הוא הפמליה של מעלה. והנראה בעיניי, כותב הרד"ק, כי כל זה היה גמול לאליהו הנביא, על המעשה הטוב שעשה בכרמל, שקידש שם שמיים בתוך בני ישראל והחזירם למוטב, עד שאמרו כולם השם הוא אלוקים, והרג נביאי הבעל גמלו הקל בצדקו והביאו אל מקום הכבוד עם פלא גדול שעשה עמו בדרך. עד כאן דברי הרד"ק. בעל התניא בליקוטי תורה בפרשת פנחס אומר דבר נורא על המערה הזה שראה אליהו. הקדוש ברוך הוא, כך כותב בעל התניא, הראה לו את כל סוגי המלאכים שנמצאים למעלה. הוא הראה לו מלאכים, אופנים, חיות ושרפים. כולם הוא הראה לו ואמר לו, תשמע, כל מה שאתה רואה אלה משרתי מרום. אף אחד לא שווה אל מול קול של תורה של יהודי אחד. זה מראה הנבואה שראה הקדוש ברוך הוא לאליהו, כך כותב בעל התניא בליקוטי תורה. אני מקריא את הדברים שלו בפנים. מדרגות אלו של עולם המלאכים המתחלק לכמה דרגות, מלאכים, אופנים, חיות ושרפים, אשר אינם משיגים את מה שמשיגים ישראל על ידי לימוד תורה. וזה לשונו, המשכת גילוי האור אין סוף ברוך הוא למטה, לא ברוח השם, אינה מתגלה על ידי משרתי מעלה המקדישים ליוצרם בנחת רוח. לא ברעש השם, אלא אופנים וחיות הקודש, שעליהם נאמר ברעש גדול מתנסים לעומת צרפים. גם לא על ידיהם לא נמשך האור האלוקי למטה. לא באש השם, אלו השרפים, כי אין שם ההוויה מתלבש בחינת אש, ואחרי האש כל דממה דקה, היינו כל התורה הקדושה, דכתיב דברי חכמים בנחת נשמעים. ועל ידי התורה, כותב בעל התניא, נמשך גילוי האור אין סוף ברוך הוא למטה. זה המחזה שהראה הקדוש ברוך הוא לאליהו שם במערה שנקראת נקרת הצור. כשאליהו רואה את אותם מראות, אומר הנביא, ויהי כשמוע אליהו, ויל את פניו בהדרתו, ויצא ויעמוד פתח המערה, והנה אליו קול ויאמר, מה לך פה אליהו? הקדוש ברוך הוא מראה לו את המראות של אש ורוח ורעש. הוא שואל אותו, מה אתה עושה פה אליהו? מה התשובה שהוא מקבל? כנו קינאתי להשם אלוקי צבקות,
כי עזבו בריתך בני ישראל, את מסבכותיך הרסו, ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה. אליהו חוזר על מה שהוא ראה לפני המחזות האלה. אותו פסוק חוזר על עצמו. שואלים כולם, מה הוא חוזר? הוא כבר אמר את התשובה הזאת. התשובה הזאת הקדוש ברוך הוא שמע לפני 3 שעות בדיוק, אומר המדרש. בין המראה הראשון שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו, הוא שאל אותו, מה אתה עושה פה? והוא אמר את התשובה הזאת. הראה לו את המראות של האש והרעש והרוח. כמה זמן חלף? 3 שעות נמשך המראה הנבואי הזה. אחרי 3 שעות שואל אותך, מה פה אליהו? הוא שוב עונה את אותו תשובה. הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא ככה, לך שוב לדרכך מדבר הדמשק, ובאת ומשכת את חזאל למלך על ארם, ואת יהוא בן נמשי תמשך למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה תמשך לנביא תחתיך. זהו, הסתיים תפקידו של אליהו הנביא כנביא, מעכשיו אלישע הולך לרשת את אליהו הנביא. עד כאן דברי הנבואה שמופיע בנביא בספר מלכים. רבותיי, אני רוצה קצת לעמוד על הדברים שקראנו עכשיו וקצת להעמיק בהם. חז"ל מספרים שאחרי שהקדוש ברוך הוא שמע מאליהו הנביא את המשפט הזה, כנו קינאתי להשם אלוקי צבקות כי עזבו בניך את בריתך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אי אפשי בנביאותך כי מקטרג אתה על בניי. כך מופיע בחז"ל ומכילתא בפרשת בו. דע דלא יכיל עלמא למזבלך עם בניי. העולם לא יכול לסבול את דברי הקטרוג שאתה משמיע עליהם. כך כתוב בחז"ל במכילתא, כך מגלים לנו חז"ל למה הוא נדחה מן הנבואה. בא באר משה מאושרוב בספרו בספר מלכים ושואל שאלה עצומה. אנחנו בכל תפילת ערב יום כיפור קטן מבקשים מהקדוש ברוך הוא, רחמנה איתקרלן כנאותי דפינחס קנה. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיזכור לנו את מעשה הקנאות של פנחס הקנאי. לא רק זה, כולנו יודעים שפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי בקנו את קינתי. כולם יודעים שלמלא פנחס היה עם ישראל מושמד מן העולם. אז מה הקדוש ברוך הוא כל כך כועס על אליהו הנביא? מה הוא אומר? עם ישראל עזבו ברית מילה, עם ישראל הרגו את הנביאים, עם ישראל הרסו את המזבחות. הוא משמיע בדיוק לקדוש ברוך הוא מה שקורה. אז למה הקדוש ברוך הוא כל כך קורץ עליו? כדי להבין מה מונח כאן, אני רוצה להציג עוד כמה שאלות שכתובות במפרשים, ולאחר השאלות בדברי המפרשים נוכל בעזרת השם לבאר את הדברים שלב אחרי שלב. רבותינו שואלים שאלה נוספת. אליהו הלך 40 יום ו-40 לילה. שואלים כל המפרשים כולם, מה המרחק שיש מבאר שבע ועד להר סיני? כמה, מה המרחק? אנחנו נקרא בעזרת השם בעוד 2 שבתות, בפרשת דברים, אומרת התורה, 11 יום מחורב, דרך הר סעיר עד קדש ברנע. הווה אומר שהמרחק שישנו בין הר סיני לארץ ישראל הוא בדיוק 11 יום. קדש ברנע זה הכניסה לארץ ישראל. אם תוסיף על זה את באר שבע, יש לך עוד 4 ימים. סך הכל כמה זה? אם תוסיף את 11 יום, עוד 4 ימים, עד באר שבע, 15 יום. מה עושה אליהו מהלך של 40 יום ו-40 לילה? שאלתה של כמה וכמה מפרשים, ראיתי את זה גם באברבנאל וגם בבאר משה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיו בדברי. טוב, מה שאנחנו יכולים להמשיך הלאה בדברי רבותינו. אליהו הנביא הולך בדרך 40 יום ו-40 לילה. שואלים רבותינו, כמה המהלך? התורה אומרת שהמהלך מהר סיני עד הכניסה לארץ ישראל זה 11 יום. תוסיף עד באר שבע עוד יום, עוד יומיים, עוד 3. למה הוא הולך 40 יום ו-40 לילה? שאלה נוספת, הקדוש ברוך הוא מביא אותו להר סיני, לוקח אותו 40 יום, מביא אותו להר סיני, מכניס אותו למערה של משה רבינו, ומה הוא שואל אותו? מה לך פה אליהו? מה אתה שואל מה לך פה אליהו? מה, אני באתי לבד? הקדוש ברוך הוא כיוון אותי לפה, ולכן אני הולך 40 יום, הגעתי לפה כי אתה רצית שאני אהיה פה. מה הוא שואל? מה לך פה אליהו? מה זה מה לך פה אליהו? כך שואלים רבותינו שאלה נוספת.
שאלה שלישית ששואלים רבותינו, מה זה העניין הזה שהקדוש ברוך הוא מראה לו ארבעה מראות של אש ורוח, והקדוש ברוך הוא מראה לו מראה של רעש? כל זה אומר הקדוש ברוך הוא לו, כל דממה דקה, מה הקדוש ברוך הוא רצה להראות לו במראות האלה של רעש ורוח? מה בדיוק המראות האלה אומרים? בא הרדב"ז בתשובה בחלק ו' 2000 ר' צדיק ד', והוא מביא שאלה ששאל אותו תלמיד שלו. שאלת ממני אם יש לי טעם למה הטריח הקדוש ברוך הוא את אליהו מהלך 40 יום עד שבא אל הר האלוקים והראה לו את כל מראה אותו נבואה, והלא בארץ ישראל אשר שם עיקר הנבואה והקדושה היה יכול להודיע נבואה. למה הקדוש ברוך הוא צריך לקחת אותו להר סיני אל המערה של אליהו הנביא ושם להראות לו את מראות הנבואה? את אותם מראות נבואה אפשר להראות בארץ ישראל, המקום של השראת השכינה הכי גדול שישנו זה בארץ ישראל, למה הוא צריך לקחת אותו להר סיני? כך שואל תלמיד אחד את הרדב"ז, והרדב"ז עונה לו תשובה. אנחנו רוצים לעמוד על דברי רבותינו ולפתוח נושא שקשור בעזרת השם גם לשלושת השבועות, הימים שאליהם נכנסנו השבוע, הימים שאנחנו צריכים לעמוד על התיקון הגדול שעלינו לעשות מאז חורבן הבית. אז בואו נראה בראש ובראשונה יסוד נפלא שמצאתי בבאר משה מאוז'רוב בספר מלכים. אומר הבאר משה מאוז'רוב, מנהיג, כשהקדוש ברוך הוא ממנה מנהיג על ישראל, למנהיג יש תפקיד אחד, להוכיח את ישראל, זה דבר ראשון, אבל כשהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא צריך אך ורק להשמיע עליהם דברי שבח. התפקיד של מנהיג בעם ישראל, של נביא בעם ישראל, דברי תוכחה לעם, דברי שבח לבורא. כשאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא על הבנים שלו, תמיד תשבח ותקלס אותם, אל תשמיע עליהם דברי קטרוג. כך אומר המדרש. המדרש נמצא בשיר השירים רבה בפרק א', על הפסוק אל תראוני שאני שחרחורת. אמרה כנסת ישראל הנביאים, אל תראוני בשחרותי, אין שמח בבני יותר ממשה. משה רבינו, על מה הוא נענש? על מה שהוא אמר לעם ישראל, שמעו נא המורים. איך אתה יכול לכנות את בני ישראל שהם מורים? לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא תיכנס לארץ ישראל. דבר אחר אומר המדרש, אין לך שמח בבניי יותר מישעיהו. ישעיהו, כל נבואות הנחמה, שיבה דנחמתה, כולם נאמרו על ידי ישעיהו הנביא. הוא אמר פסוק אחד, הוא אמר על עם ישראל, הפסוק הוא בתוך עם טמא שפתיים אני יושב. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ישעיהו, בנפשך אתה רשאי לומר כי איש טמא שפתיים אנוכי. עליך אתה יכול להגיד שאתה איש טמא שפתיים, אבל ללכת להגיד על עם ישראל ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב? תחזי, אומר המדרש, בוא תראה מה כתיב כתתמן, בוא תראה מה כתוב אחר כך. ויעף אליי אחד מן השרפים ובידו רצפה. מה זה רצפה? אמר הקדוש ברוך הוא, רצוץ פה של מי שאמר דלתוריה על בניי, תחתוך את הפה של מי שאמר דלתוריה על בניי. וכך אכן היה. תפתחו גמרא במסכת יבמות בדף ממתת עמוד ב', כאשר הנכד שלו רדף אחרי ישעיהו הנביא, הוא התחבא בתוך עץ, הנכד שלו לקח מסור וחתך את האש. איפה? אומרים חז"ל, בתוך הפה שלו. על מה שהוא אמר על עם ישראל, ובתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב. ודקבתי, אומר המדרש, באליהו הנביא, אומר אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, כנו קינאתי להשם אלוקי ישראל, כי עזבו בריתך בני ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, בריתי שמא בריתך, את מזבחותיך הרסו, מזבחותי שמא מזבחותיך, את נביאיך הרגו בחרב, נביאי אולי נביאיך. מה הוא בא להגיד לו פה? אומרים המפרשים פשוט מאוד, אמר לקדוש ברוך הוא, מה אתה בא לספר לי? מה העם שלי עושה? אני לא צריך שמישהו יגיד לי מה העם שלי קלקל, אני צריך מישהו שיגיד לי דברי שבח על העם שלי, לא דברי נאצה על העם שלי. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אם ככה, אולי אני אלך ללמד אותך איך מלמדים סנגוריה על ישראל. אם ככה, אומר המדרש בשיר השירים,
אומרים חז"ל, לכן הוא נתן לו לאכול עוגת רצפים. מה זה עוגת רצפים? אומר המדרש, רוצפה, רצוץ פיות בכל מי שאומר דלתוריה על בניי. עוגת רצפים זה היה עוגה, שהוא ישב תחת עץ של רותם. אתם יודעים מה זה עץ של רותם? שכל המספר לשון הרע, אומרים חז"ל, מאכילים אותו גחלי רתמים. אם אתה מדבר דברי דלתוריה על בניי, אתה תשב תחת רותם. הרותם הזה, זהו עץ שאם הוא בוער, אומרים חז"ל, הוא בוער 12 חודשים. רש"י מביא את זה בפרשת שבוע הבא, בפרשת מסעי. מספר המדרש, המדרש בשיר השירים, רבבהו וריש לקיש, הבו אלין לחדא מדינתא דקיסרין. רבבהו וריש לקיש הלכו ביחד לקיסריה. אמר לרבבהו לרבי שמעון בן לקיש, מהו כן אלינא למדינתא דחירופיה וגידופיה. העיר הזאת, קיסריה, בנה אותה הורדוס, שהוא היה מלך ביהודה, והאנשים העובדים שם הם כולם עוזבי תורה ופקידי שלטון הרשע. כך אמר לו רבבהו לריש לקיש. אומר המדרש, נחת ריש לקיש מן חמריה, ריש לקיש ירד מן החמור, הוספה חלה, הוא לקח ערימה של חול ויהי בפומי, הוא דחף את זה לפה של רבבהו. אמר לו, מהו כן, למה הכנסת לי חול בפה? אמר לו, אין הקדוש ברוך הוא רוצה במי שיגיד לתורי על בניו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שידברו ככה לילדים שלו. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא. אומר הבאר משה מאושרוב, תבין דבר נפלא. הקדוש ברוך הוא רוצה מנהיג שיוכיח את עם ישראל. נביא צריך לבוא להוכיח את עם ישראל. כל זה כלפי העם, אבל כלפי הקדוש ברוך הוא, הנביא צריך לדבר דברי סנגוריה. מה עשה משה רבינו בעגל? הקדוש ברוך אומר לו, הרף ממני ואעשה אותך לגוי גדול. אני מתחיל ממך את כל ההוויה של עם ישראל. מה אומר משה רבינו? ריבונו של עולם, ככה? איזה חילול שם שמיים יהיה מזה? ריבונו של עולם, למה יאמרו מצרים לאמור ברעה הוציאם להרוג אותם בערים ולכל אותם מעל פני האדמה? ויחל משה, אומרת הגמרא, שנעשה בשרו אכילו, הוא נהיה חולה מרוב תפילות על עם ישראל. עד כדי כך משה מעורר רחמי שמיים. אומר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אתה לא מוחה להם על חטא העגל, יש לי בקשה אליך, מחני נא מספרך אשר כתבת. אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו, אתה מדבר עליהם קטרוג, בוא אני אקח אותך למקום שבו משה רבינו עורר רחמים על עם ישראל. לוקח אותו 40 יום ו-40 לילה. אומר הרדב"ז, למה 40 יום ו-40 לילה? כמו שמשה רבינו היה בשמיים, 40 יום ו-40 לילה, והתפלל לקדוש ברוך הוא. הוא לוקח אותו 40 יום ו-40 לילה, מביא אותו לתוך המערה, שבמערה הזאת הקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו. ומה הוא הראה לו? י"ג מידות של רחמים. שם גילה לו את 13 מידות של רחמים. אומר הקדוש ברוך הוא, גמרא בראש השונה, אמר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, ברית כרותה לי"ג מידות של רחמים, שכל פעם שתעורר רחמי שמיים על ישראל, אני אבוא ואני אסלח לעם ישראל. שולח הקדוש ברוך הוא את אליהו הנביא 40 יום, כמו שמשה רבינו, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. 40 יום, ואתנפל לפני השם. הוא מתנפל ומבקש רחמים מעם ישראל, הקדוש ברוך הוא, על חטא העגל. אומר הקדוש ברוך הוא, בשביל מה הבאתי אותך לפה? מה לך פה אליהו? הבאתי אותך לפה כדי שתלמד מה עשה משה רבינו. תלמד למה שעשה משה רבינו, וממילא תבין מה אתה צריך לעשות. טוב. באים חז"ל ואומרים, בוא ותראה כיצד גדולי עולם גדלו באמצעות לימוד זכות שלימדו על אחרים. ישנו שופט שכולנו מכירים אותו בתחילת ספר שופטים, קוראים לו גדעון. גדעון ידוע לכולם, אבא שלו היה עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה. גדעון היה בן של אבא שעובד עבודה זרה. בליל הסדר אבא שלו יושב ומספר את הניסים של יציאת מצרים, והם שרים ביחד, בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז. גדעון שומע את הסיפורים, ואז עם ישראל היה במצור נוראי, כאשר המדיינים הקיפו את עם ישראל. הם היו בפחד נוראי מהמדיינים. בא גדעון ואומר לקדוש ברוך הוא כך, פסח היה, אומרים חז"ל. אמר גדעון למלאך, אמש אקרני אבי את ההלל,
ושמעתי שהיה אומר בצאת ישראל ממצרים. אתמול אבא שלי בליל הסדר שר ביחד עם כולם בצאת ישראל ממצרים. אמר גדעון, אם רשעים היו, אם האנשים במצרים כשהם יצאו מצרים היו רשעים, כי הרי הוא זה השר של מצרים אמר, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, כשם שעשה להם נפלאותיו בחינם, כן יעשה לנו. אם אנחנו רשעים כמוהם, כמו שהוציא אותם ממצרים, כך הוא צריך להציל אותנו מהמדיינים. ואיה כל נפלאותיו, ואם צדיקים היו, יעשה לנו בזכויותיהם. אמר לו המלאך, לך בכוחך זה, והושעת את ישראל. וגדעון נהיה השופט שהושיע את ישראל מיד המדיינים. במה הוא קיבל את התפקיד? את התפקיד הוא קיבל כי הוא דימד זכויות על עם ישראל. באים חז"ל ואומרים, בוא ותראה מה קרה עם פנחס. פנחס בתחילת דרכו היה קנאי בן קנאים, משיב חימה בן משיב חימה. למה? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי, איפה? בקנאו את קנאתי בתוכם. שואל הבאר משה מאושרוב, מה זה בתוכם? אומר הבאר משה מאושרוב, תירוץ נפלא. כשפנחס הרג את זמרי, הוא לא נשאר להרוג את זמרי, הוא תפס את זמרי. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף מ"ד, ויעמוד פנחס ויפלל. אומרים חז"ל, ויתפלל לא נאמר, אלא ויפלל, מכאן שעשה פנחס פלילות עם קונו. מה הוא אמר? תפס אותו, את אותו זמרי בן סלו, ואמר, ריבונו של עולם, על אלה ימותו 24,000 מישראל? בחטא העגל 3,000, פה 24,000. מה הוא עשה במעשה הזה? אומרים חז"ל, הוא לימד עליהם זכות, אומר הבאר משה. בקנאו את קנאתי הוא היה קנאי, אבל בתוכם הוא נשאר ללמד עליהם זכות. אומר הקדוש ברוך הוא, זה המעשה שאני רוצה. בקנאו את קנאתי אתה יכול להיות קנאי. קנאי, אבל כשאתה מדבר איתי, אתה שואל, ריבונו של עולם, על דבר כזה יהרגו 24,000? ככה אתה מלמד עליהם זכות, זה המדרגה של הזכות שאתה צריך לעורר על עם ישראל. אם ככה, נוכל להבין מה שהקדוש ברוך הוא אומר למלאכי השרת. כשמלאכי השרת ביקשו לפגוע בו, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, הניחו לו, קנאי בן קנאי, משיב חימה בן משיב חימה. פנחס לא רק היה קנאי, הוא גם היה משיב חימה, השיב את חמתי מעל בני ישראל. איך? הוא קנאי כנגד עם ישראל, הוא מיישיב חמה כשהוא מלמד עליהם זכות. אם ככה, נוכל בעזרת השם להבין יסוד נפלא. הקדוש ברוך הוא שולח את אליהו לנחם את חיאל בית האלי. בחיאל בית האלי הוא שומע דברי נאצה כנגד הקדוש ברוך הוא. אומר לו אחאב מלך ישראל, מה? הייתכן שדברי התלמיד מתקיימים, דברי הרב לא מתקיימים? יהושע אמר, מי שיבנה את יריחו, בבחורו יסדנה, בצעירו יציב דלתיה. זה יתקיים. כל הילדים של חיאל בית האלי מתו. אומר משה בדבר השם, שמי שיעבוד עבודה זרה ועצר את השמיים ולא יהיה מטר, וזה לא מתקיים, ממשיך לרדת גשם. מבקש אליהו מהקדוש ברוך הוא מפתח של גשמים, נותן לו הקדוש ברוך הוא מפתח של גשם, ואומר, מעכשיו לא ירד גשם כי אם על פי דברי. 3 שנים הוא מחזיק את המפתח ביד. לעם ישראל אין מה לאכול 3 שנים בלי גשם. רבותיי, זה לא כמו היום, אין גשם, מביאים מטורקיה, מטפילים מים. אין גשם! אליהו יושב בנחל קרית, אין לו שום דאגות. אוכל לחם ובשר בבוקר, לחם ובשר בערב. מי מביא לו את זה? עורבים. בשבוע שעבר דיברנו כמה העורבים אכזרים. אני רוצה להוסיף עוד קטע. חז"ל מספרים במדרש רבה פרשת נוח, בשעה שנוח שולח את העורב מן התיבה, אומר לו העורב, אני לא רוצה ללכת, לא רוצה. אומר לו נוח בדבר השם, מה צורך לך בעולם? מי צריך אותך? לא לאכילה ולא לקורבן. אסור לאכול אותך, אסור להקריא ממך קורבן. רב ברכיה בשם רב אבא בר כהנא אמר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבלו, שעתיד העולם להצטרך לו. אימתי? שנאמר, עד יבושת המים מעל פני הארץ. כותב בעל הטור, עם יבושת, ראשי תיבות תשבי, אני צריך אותו בשביל אליהו הנביא. אם ככה, תשמור אותו. זאת אומרת, עוד 1,400 שנה,
אני צריך שהעורבים האלה יביאו אותו לחם ובשר. טוב, שאלנו בשבוע שעבר, הקדוש ברוך הוא לא יכול להשתמש בשירותי נשר? הקדוש ברוך הוא לא יכול להשתמש בשירותי בז? הקדוש ברוך הוא לא יכול להשתמש בשירותי תנשמת? צריך דווקא עורב? אז בשבוע שעבר הבאנו מה שכותב הגור אריה, שאין לך אכזרי יותר מן העורב. אני רוצה להביא תירוץ נוסף. כותב המהרזו שהקדוש ברוך הוא שלח דווקא את העורב ואמר לו, תלמד מהעורב, עם העורב האכזרי הזה שהוא מתאכזר על הילדים שלו אבל מביא לך בשר ולחם לאכול, תלמד אתה לא להתאכזר על העולם. למה סגרת את הגשם לעולם? תלמד מהעורב, עם האכזרי הזה מביא לך אוכל, תלמד שלא להתאכזר על העולם. אבל ראיתי פירוש נוסף נפלא ביותר להסביר למה הקדוש ברוך הוא השתמש בעורב. הקדוש ברוך הוא רצה להראות לאליהו, תלמד איך מלמדים זכויות על עם ישראל. כאן באמצעות העורב הוא הראה לו איך מלמדים זכויות. רבותיי, כמה זמן לקח מתיבת נוח ועד אליהו הנביא? 1400 שנה. 1400 שנה, אני לא יודע להגיד לכם כמה דורות זה של עורבים, אני לא יודע, כי אני לא יודע כמה זמן עורב חי, אין לי שום מושג. אבל תיקחו 1400 שנה, כמה עורבים, אלפי עורבים חיים, על פי מה שכתוב בזוהר, מששת ימי בראשית הם מוכנים להביא בשר. 3,000 שנה מבריאת העולם ועד אליהו הנביא. מחזיקים בעולם מיליוני עורבים. למה? כי אליהו הנביא יש 3 שנים בנחל קרית, צריכים להביא לו אוכל. שווה להחזיק 3,000 שנה מין אחד בעולם כדי שבמשך 3 שנים יביא אוכל. אומר הקדוש ברוך הוא, תלמד איך מלמדים זכויות, תלמד ממני. שווה לפעמים להחזיק בן אדם דורות על גבי דורות, ימות והבן שלו ימות והנכד והנין. למה? כי בעוד 70 דורות יצא מישהו שבשבילו היה כדאי להחזיק את כל המשפחה הזאת. אז תלמד זכות על עם ישראל. גם אם יצא לך ילד כזה, אתה רואה ילד כזה, עם ישראל לא מתנהג בסדר, תלמד עליהם זכויות. מה הזכויות שתאמר? ריבונו של עולם, אם את העורבים האלה אתה מקיים כדי להוציא פעם אחת משלחת שתביא לי בשר, למה שלא תקיים את עם ישראל לדורות? זה אחד הרעיונות שרבותינו רוצים שנלמד מן העורב. אם ככה, נוכל ללכת שלב נוסף. אחרי 3 שנים שאליהו לא קולט את המסר, שולח אותו הקדוש ברוך הוא לצרפתה שבצידון. הוא אומר לו ללכת לבית של אישה אחת. האישה הזאת מסכנה, יש לה בבית קצת קמח וקצת שמן. בא אל אליהו, אומר לו, תני לי משהו לאכול. אומרת לו האישה, מה אתן לך לאכול? יש לי בבית אוכל, לי ולבני ארוחה אחת, ארוחת פרידה מהעולם הזה. אני אוכל ביחד עם בני ומתנו, זהו, זה הארוחה האחרונה לפני שאנחנו הופכים להיות שנינו זיכרונם לברכה. הוא אומר לאליהו הנביא, אני מאוד שמח שזו ארוחה של האחרונה שלכם, בואו אני אקצר לכם את התהליך, תנו לי את המנה הראשונה. איזה נדיבות לב של אליהו הנביא. למה? אומר הספורנו בפרשת שלח, אמר להם, אני כהן, את עושה עוגה, תפרישי לי הפרשת חלה, תני לי בראשונה ולך ולבנך באחרונה. שואל הגאון רב חיים קניבסקי, איזה הפרשת חלה? הפרשת חלה, מינימום זה 1.570 קילו, 1.560 קילו. נו, אם היה לה 1.560 קילו, היא הייתה חיה לא מנה אחרונה. אתה יכול לעשות מזה 5 כיכרות לחם. איזה הפרשת חלה? היא אומרת, יש לי מנה אחת, מי ולמתנו. כמה דברי שבח יכול לומר אליהו לקדוש ברוך הוא בעקבות המעשה הזה? ריבונו של עולם, בוא ותראה, זוג, אמא אלמנה ובן, אין להם מה לאכול. אני באתי בתור כהן לבקש, נותנים לי ביד נדיבה. כמה דברי שבח אתה יכול להגיד על זה? שום דבר. אליהו לא מבין את המסר. הקדוש ברוך הוא סיבב שהבן של האלמנה הזאת מת, והוא רוצה להחיות אותו. אומר ריבונו של עולם, אני רוצה להחיות את הבן של האלמנה, היא נתנה לי מה לאכול. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להחיות אותה? אתה רוצה מפתח של חיים? יש לי בידיים 3 מפתחות שאני לא נותן אותם לאף אחד. מפתח של חיים, מפתח של תחיית המתים ומפתח של גשם. בידיים שלך יש מפתח של גשם, תחזיר את המפתח של הגשם, אתן לך מפתח של תחיית המתים. נותן לו מפתח של תחיית המתים, לוקח את המפתח של הגשם,
אומר עכשיו, לך בבקשה, תגלה הלכה ותגיד לו שאתה הולך להוריד גשם. נגמר העניין, אליהו מוריד גשם. בא עם ככה, אליהו גמר לתקן. יש יורד גשם עכשיו, אחיו עולה לכרמל. כולם צועקים, השם או אלוקים, השם או אלוקים. אליהו שוחט 450 איש לבד. הוא השוחט. כמה דברי שבח יכול אליהו להגיד לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, ראית מה זה? אני לבד שחטתי 450 נביאי בעל. איפה ראית שיתנו לי לעשות את זה בלי פרצי פה ומצפצף? הולך אליהו, אחרי שאיזבל אומרת לו שהיא תהרוג אותו, הוא בורח, מה הוא אומר לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, עזבו בניך בריתך, הם לא שומעים על ברית, הם הרסו מזבחותיך, הרגו נביאיך. מה הקדוש ברוך הוא לא יודע מזה? מה אתה מספר לו? דברי שבח אתה צריך להשמיע בפניו. אם ככה אומרים חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה כך מדבר, אני אתן לך לאכול עוגת רצפים. עוגת רצפים זה עוגה שבאה מרותם, שבאה מגחלי רתמים. אתה לא תדבר כך על בניי. אם ככה אומר הבאר משה מיוז'רוב, זה מה שכתוב, והנה זה מלאך, פתאום הגיע מלאך, מה זה זה? אומר הבאר משה מיוז'רוב, אמר הקדוש ברוך הוא, הייתי בטוח שתדבר עליהם דברי שבח. למה? השטן מקטרג על ישראל במילה זה. למה? יש פסוק בספר נחמיה, שעם ישראל אומר על העגל, זה אלוהיך ישראל אשר אלך ממצרים. מה כנגד זה אומר המלאך, מלאכי השרת מלמדים עליהם זכות? אומרים מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תתייחס לדברי השטן, תתייחס למה שעם ישראל אמרו, זה כלי וענווהו, תשתמש למה שעם ישראל משבח את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, אם ככה בוא תשבח אותם, את עם ישראל שאמרו, זה כלי וענווהו, והנה זה מלאך, למה אתה לא משתמש בדברי השבח הזה? אם ככה, אומר הרדב"ז, וכך אומר הבאר מוישה מאוז'רוב, שניהם בסגנון אחד נתנבאו. לקח אותו הקדוש ברוך הוא להר סיני. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הייתי בטוח שתלמד עליהם זכות, תגיד, ריבונו של עולם, 70 אומות עמדו כאן לפני הר סיני, שאלת מי מוכן לקבל את התורה. אף אחד לא אמר לך תביא את התורה. עם אחד בכל 70 אומות אמר תביא תורה. היית בא מריבונו של עולם, עם ישראל, נכון, עבדו עגל, יש נביאי בעל, נביאי אשרה, אבל ריבונו של עולם, ומי כעמך ישראל? כמה אנשים קיבלו את התורה חוץ מעם ישראל? שום דבר, הר סיני לא קלטת. הכנסתי אותך לתוך המערה, הייתי בטוח במערה, תגיד. ריבונו של עולם, משה רבינו כאן, התחנן לעם ישראל על חטא העגל. צלחת להם, תשלח גם לעם ישראל. שום דבר אתה לא קולט. אני מראה לך את כל מה שהמלאכים והשרפים והאופנים, לא ברעש ולא ברוח, אני מראה לך את הכל. שום דבר לא קולט. אני רוצה כל דממה דקה, אני מחפש מי שילמד סנגוריה על בניי. לא מחפש רעש, לא מחפש רוח, לא מחפש אש על בניי. אני רוצה כל דממה דקה, מי שילמד עליהם סנגוריה. כשאליהו לא קלט גם את זה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך לדרכך דמשק. שואלים חז"ל, מה זה לך לדרכך דמשק? הוא בא מדמשק, הוא הגיע מבאר שבע. הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, אם זה הדרך שלך, אם בחרת בדרך לקטרג על עם ישראל, תלך בבקשה לדמשק, שם אתה יכול לקטרג. בדמשק יש 365 בתי תפלה, ששם עובדים כולם עד השמש. לך שם! אם אתה רוצה לקטרג, תקטרג בדמשק. אל תקטרג כאן בארץ ישראל על הילדים שלי. זאת הדרישה של הקדוש ברוך הוא מאליהו הנביא. אם ככה, נוכל עכשיו בעזרת השם להבין יסוד נפלא. אומר לנו הטרישה, כותב, הקדוש ברוך הוא אומר לאליהו הנביא, אתה תלך לכל ברית מילה. אז בשבוע שעבר דיברנו שזה היה שכר. אחרי שדיברנו שזה שכר, עכשיו בוא נראה מה שכותב הפרישה שזה עונש. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת שעם ישראל עזבו ברית מילה, חייך, שלכל ברית מילה שיהודי עושה אתה תלך. איזה ברית מילה? גם של יהודים שרחוקים מכל מורשת יהדות. כמה אנשים יש שאין להם שום קשר למורשת יהדות ומקיימים מצוות ברית מילה. כשרב חיים ברלין, רבה של מוסקבה, עלה לארץ, ראיתי את זה בספר תללי אורות בפרשת לך לך אם אני לא טועה. רב חיים ברלין היה לפני שבת, שעה לפני שבת, אומר שיר השירים בערגה גדולה, בכיסופים גדולים. שעה לפני שבת, תמיד שהוא היה מגיע לפסוק, הנך יפה רעייתי,
הנך יפה, הנך יונים, הוא היה פורץ בבכי. היה פורץ בבכי, פעם ניגש עליו אחד, שאותו, למה אתה בוכה בפסוק הזה? מה זה פסוק הזה יותר לבכות מאשר יקוני פצעוני? שם זה יותר מפקיע מאשר הנך יונים. מה יש שם שאתה בוכה? אמר לו רב חיים ברלין, כל פעם שאני אומר את הפסוק הזה, אני נזכר בקולונל אחד מהצבא, מאיש קגב. אני הייתי רב במוסקבה. יום אחד בא אליי איש קגב, בכיר מאוד, עם דרגות על הכתפיים. הוא אומר לי, כבוד הרב, אני צריך למול את הבן שלי. הבן שלי יהודי, ואני צריך למול. הסתכלתי עליו, אמרתי, אתה איש קגב בא למול את הבן שלך? אמר לי, כן, אבל אני לא אהיה בבית. אתה תביא מוהל, שיהיה נקרא הרופא, אתה תמול אותו, אני לא בבית, אני נוסע לשבועיים, בשבועיים האלה תמול אותו. כשהוא חזר בחזרה אחרי שבועיים, הוא בא אליי שוב פעם להגיד תודה רבה שמלתי את הבן שלו. אומר רבי חיים ברלין, שאלתי אותו, תגיד לי, בשביל מה אתה מל את הבן שלך? מה יש לך? אתה לא שומר שבת, אתה לא שומר שום דבר ביהדות, לא כיפור. מה יש לך עם ברית מילה? אמר לי דבר אחד, תשמע, אבא שלי לפני שנפטר, קרא לי ואמר לי, תשמע סשה, אתה קומוניסט, בצבא, איש כגב בכיר, הכל בסדר גמור. אבל תדע לך, כל זה יום אחד ייגמר. לא יישאר מרוסיה שום דבר, לא קומוניזם, לא כגב, שום דבר לא. אתה, הבן שלך, מי יודע מה יהיה עם הנכד שלך. יתערבו, יהיו קומוניסטים, לא יהיו שם יהודים בכלל. אם אתה רוצה שהם ידעו שהם יהודים, יש רק דבר אחד. תחתום בבשר שלהם חותמת שהם יהודים, את זה אי אפשר להוריד. תחתום עליהם שיהודים ככה בעוד 30 שנה, 50 שנה, הם יראו שהם שונים מאחרים, הם יבינו שהם יהודים. נזכרתי בזה, אומר רב חיים מברלין, זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. היונה, כך כתוב בגמרא במסכת בבא בסרה. הגמרא דנה שם לגבי יונה, אם מוצאים יונה מרחק משובח, כמה זמן היא מתרחקת. אומרים שם חז"ל, הטבע של היונה, שהיא הולכת מהשובח, היא כל רגע מסתכלת אחורה, לראות אם היא רואה את השובח. אם היא רואה שהיא התרחקה יותר מדי, היא חוזרת בחזרה. אומר הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. גם יהודי שמתרחק לגמרי מהיהדות, אבל מגיע הרגע שהוא מרגיש שהוא יותר מדי רחוק, הוא עדיין שומר על ברית מילה. וכל פעם שאני אומר את הפסוק הזה, הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים, אני נזכר באותו קולונל. בשבת דיברנו פה בפרקי אבות על הנושא של אליהו הנביא במבט של עין טובה, וסיפרתי סיפור אחר בברית מילה. אני לא רוצה לחזור על הסיפור, כי זה שייך לאלה שמשתתפים בפרקי אבות, אני לא רוצה להרבב בין הסיפורים. בכל אופן, אחרי השיעור ניגש אליי אחד ואומר, אני אתן לך סיפור ששמעתי מבנו של בעל המעשה. היה בתל אביב מוהל בשם אבוהב, מוהל אבוהב, כמדומני, אם אני לא טועה, הוא אמר שהוא נפטר במלחמת המפרץ, נפל איזה טיל או משהו, קיבל דום לב והוא נפטר. מה? טוב, בקיצור, ככה הוא אומר, אני אומר לך מה הוא אומר. אז הוא מספר שהוא היה מוהל, הוא היה מוהל בתל אביב. הוא גם היה פייטן, חזן, או... בקיצור, הוא מספר, היה מוהל בתל אביב, בוקר אחד הוא מקבל טלפון. שלום, אתה מוהל אבוהב, כן? אנחנו רוצים להזמין אותך לברית מילה. בבקשה, מתי? יום רביעי. בסדר גמור, איפה? בקיסריה, סליחה, בהרצליה פיתוח. מה הרחוב? אומרים לו את השם של הרחוב. בקיצור, היה בטוח שם, הרצליה פיתוח, נו, ואיסטוך דורקני יש שם. בן פורת יוסף, יש שם בתים, כל בית שווה כמה מיליוני דולרים. היה בטוח בטח, שם יהיה על הדשא משהו, על הבריכה, זה ברית מילה, משהו מיוחד. הוא מגיע עם התיק לברית מילה, דופק בדלת, שקט, אף אחד לא, אין שום רעש, לא אנשים, לא מכוניות, שקט מוחלט. מי פותח לו את הדלת? פיליפינית. הוא היה בטוח, הוא טעה בכתובת. הוא אומר, כאן ברית מילה, אומר, כן, כן, היר, היר, כאן. מביאה אותו לחדר של הילדים. איפה אבא? אמא? עבודה. עבודה? כן, אומר, זה התינוק, ברית מילה, תעשה, היא אומרת לו. תעשה ברית מילה. ברית מילה, פיליפינית, זה כנראה הסנדק. והוא צריך להיות המויל. מה עושים במצב הזה?
קיצר אמר, ריבונו של עולם, תשמע, ברית כזאת עוד לא הייתה לי. ברית כזאת עוד לא הייתה. אני המויל, אני הסנדק, אני אבי הבן, והעומד מצד החוסן. הכל אני. קיצור, לקח את התינוק הזה, והוא היה המויל, מספר, הבן שככה סיפר אחד, שהוא שמע מהבן שלו. שהוא מל אותו, הוא אומר, פרצתי בבכי. כך מספר הרב אבו אב הזה. אמרתי, ריבונו של עולם, תראה מה זה. ילד נימול, ההורים שלו לא רוצים להשתתף בברית. לא מתאים להם בכלל. תמול, כדי שהוא לא ייראה שונה מאף אחד מהבית ספר, ושלום על ישראל. אין להם שום דבר עם יידישקייט. אבל ריבונו של עולם, תראה את עם ישראל. מי כעמכו ישראל? מספר הרב אבו אב שהוא פרץ בבכי, שמעולם הוא לא בכה. הוא גמר את הברית מילה, הוא קרא לו שם מה שאמרו לו לקרוא, ושלום על ישראל. אחרי 13 שנה, קבל טלפון. הלו, אתה מועל אבו אב? כן. אתה מלת בהרצליה, ילד? כן. תשמע, אתה יכול לקחת אותו אליך? מה קרה? לא רוצים אותו, עזוב אותנו. מה קרה? עזוב, הוא נהיה דתי. רוצה ללמוד תורה, רוצה ללמוד תלמוד, רוצה תפילין, לא יורד לנו מהראש. רוצה להיות דתי, אומר, תשמרו שבת, זה הכל בגלל שאתה היית מועל שלו. אז בבקשה, תיקח אותו אליך, תגדל אותו. אנחנו לא רוצים אותו. אמר רב רבו, אתם לא רוצים אותו, אני אקח אותו. הוא לקח אותו אליו הביתה וגידל אותו אצלו בבית. הילד הזה גדל אצלו, הכניס אותו לישיבה, הוא טיפל בו, כך סיפר לי יהודי, בשבת. ללמד אותך מה פירוש הנך יפה רעייתי, הנך יפה עינייך יונים. אומר הקדוש ברוך הוא לאליהו, אתה אמרת על עם ישראל, עזבו בריתך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תלך לכל ברית מילה, גם בהרצליה פיתוח, כשהסנדק הוא פיליפיני, לשם אתה תלך. גם שם אתה תראה שיהודים כאלה לא מתרחקים משמירת תורה ומצוות. זה פירוש הדבר עינייך יונים. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. כל העניין של הקטרוג של אליהו הנובי, שהוא נדחה מהנבואה ובא אלישע מתחתיו, כיוון שהוא קטרג על עם ישראל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, העולם לא יכול לחיות עם הקטרוג הזה. העולם צריך מי שמלמד זכויות, לא מי שמלמד קטרוגים. לכן כותב לנו רבי עזריה מפנו, מעשרה מאמרות, היום אין לנו בית מקדש, ואישי ישראל ותפילוסום, זה ליהו הנובי, שמקריב שני תמידים בכל יום בבית המקדוש. כותב החסם סופר, איפה? בכותל המערבי, כותב החסם סופר. השריד האחרון שנשאר לנו, שם ליהו הנובי מקריב קורבנות. מה הוא עושה עם קורבנות התמידים? כותב הרמה מפנו, הוא מוריד להם את האור, וכותב עליהם בכל יום את זכויותיהם של ישראל. למה? אם אתה אמרת שעם ישראל לא שומרים ברית, אתה אמרת את מזבחותיך הרסו, את נביאיך הרגו, אתה תלך כל יום, תכתוב זכויות של עם ישראל. זה התפקיד שלך. ישנו ספר שנקרא כתר מלכות. את הספר הזה כתב אותו הבן איש חי. בספר כתר מלכות הוא כותב תפילה ללימוד זכות. שם הוא מתחיל להתפייד בצורה נפלאה. אני רק רוצה קטע אחד לקרוא. וכמה עניים יש בישראל, כותב רבנו, וכתר מלוכה, כותב הבן איש חי. למרות העניות שלהם מוציאים הוצאות לכבד את השבת. כמה שהם בדוחק, באים לבקש מהם צדקה, נותנים צדקה. כמה אוהבי שלום יש ורודפי אחרי מצוות. כמה אנשים סובלים חולאים וייסורים, ואף על פי כן, כל היום מצפים לישועתך. כמה אנשים יש ששמחים במצוות, ובפרט במצוות ברית מילה. אחרי זה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, מלך רחמן רחם עלינו, טוב ומטיב יידרש לנו, שובה אלינו בהמון רחמך. אומרים חז"ל במדרש בויקרא רבה, אמר רב יהודה ברב סימון, משל לאחד שהיה יושב ועושה עטרה למלך. אדם אחד קשר ועשה כתר, עבר אחד ואמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני עושה כתר למלך. אמר לו, כל מה שאתה יכול לקבוע, אבנים טובות ומרגליות קבע, מה שיותר תכשיטים תכניס בכתר. למה? שעתיד להינתן בראשו של מלך. המלך מתעתד ללבוש את זה. כך אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, כל מה שאתה יכול לשבח את ישראל, תשבח.
לגדלם תגדלם, לפאר תפאר. ולמה? שאני עתיד להתפאר בהם, שנאמר ויאמר לי עבדי אתה ישראל אשר בך אתפאר. בשעה שאנחנו נכנסים לשלושת השבועות, בית המקדש חרב בגלל שנאת חינם, מה מבקש מאיתנו הקדוש ברוך הוא? שתהיו אויבים זה את זה, ומכבדים זה את זה, ויראים זה מזה. אם זה מה שנעשה, יבוא אליהו בקרוב ממש, ויבשר לנו עד ביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.